שלום לכם, אנחנו בערוץ טוב, אנחנו בתוכנית האקטואליה שלנו, ואתם מוזמנים להצטרף אלינו לכל הקבוצות והרישומים וגם ליוטיוב, תהנו. אורחנו היום הדוקטור דרור אדר, לשעבר השגריר הישראלי באיטליה, סופר, הוגה, מרצה, יש לומר גם מוסיקאי וגם מזמר לעתים, זהו זה דרור, גמרתי את חלק משבחיך, יש עוד כמה, והייתי גם רוצה להתעלק עליך על הדוקטורט שלא סיימת, אבל אחד סיימת, אבל לזה נעזור. שמע, אני רוצה לשאול אותך דווקא מתוך הקרביים של הליכוד ומתוך היכרותך העמוקה עם ביבי נתניהו, האם הוא צריך לפטר את גלנט? לא. אני חושב שהמשימה העליונה של ראש הממשלה נתניהו היא לשמור על שלמות הקואליציה. הקואליציה הזאת, יואב גלנט הוא נדבך מרכזי. יריבי הליכוד מייחלים ללבנים שתתפוררנה עם הליכתו של יואב גלנט. אני מקווה, אם אני מנתח את דבריו של שר הביטחון, הוא לא אמר בכוונתו לעשות. ולכן אני יוצא מתוך נקודת הנחה שהוא קרא מתוך אחריות לעצירה, להתבוננות, יש לו אחריות כלפי הצבא, כלפי כוחות המילואים, כלפי הקולות שהוא שומע מהמקומות שבהם הוא גדל, אבל ברגע האמת הוא יצביע עם הקואליציה, מכיוון שגם הוא בדבריו קודם הבחירות, הוא דיבר על כך שכמפקד אחד המבצעים הגדולים, הוא לא יכול היה להבין כיצד בגץ מתערב בתוך כדי הלחימה ובולה מהלכים, וגם ביחס לביגון של עוטף עזה, הוא אמר בעצמו, בגץ לא יכול להבין בכל התחומים האלה, לעומת המומחים שהם כינסו הצבא כדי להגיד, כיצד ממגנים, כיצד לא ממגנים. זאת אומרת, גם הוא מבין, והוא אמר את זה גם בדבריו אתמול, שצריך לתקן את מערכת, את האיזונים האלה שהופרו בין רשויות השלטון. בסדר, אז הוא קרא להתבוננות, הוא קרא לעצירה, אבל הוא לא קרא לביטול החקיקה. זאת אומרת, שאם אנחנו נלמד זכות ונדבר, אני חושב שנוכל לשמור עליו גם בתוך הליכוד, לא נרוויח כלום מכך שהוא יעזוב חלילה את הליכוד, או אפילו גרוע מכך. לכן האחריות שלנו היא להמשיך, להבין שאנחנו לא אסור לנו לתת פרסים לאקדח לרקה שחלקים מסוימים באומה מצמידים לילה לגיטימית, לשמור על הקואליציה, על הקבוצה הזאת שהיא קבוצה שהוכיחה עד עכשיו עמידות, ולהתקדם הלאה. ובכל זאת, דרור, החיים הם לא כל כך פשוטים כמו שאתה מנסה להציג אותם. הנה רשימה נוספת, דיכטר, ביטן, אדלשטיין, יש שמועות על עוד כל מיני ח"כים ושרים, למשל ברקת, שהם בעד עצירה או שינוי של מה שמתחולל כרגע בתחום הרפורמה. כלומר, זה לא רק שר ביטחון. מה קורה אם כן בתוך הליכוד? תראה, אף אחד מהם לא אמר שהחקיקה היא לא נכונה, זאת אומרת שהצורך שהוליד את המהלכים האלה איננו נכון. כולם, כל אלה שציינת, מבינים בעליל שבעשרות השנים האחרונות האיזון בין הרשויות הופר, במקום רשות שופטת קיבלנו רשות מושלת, שהיא בפועל מנהלת את המדינה, היא נטלה לעצמה סמכויות שלא קיבלה באמת
ישירות מהמחוקק, היא לקחה לעצמה גם את המילה האחרונה בכל נושא שהוא, גם בנושאים שהם פוליטיים וערכיים, והיא גם לא מקבלת, רשות השופטת, שום גוף ביקורת עליה. אז מול הטענות הצודקות בדבר ריסון הרשות השופטת והביקורת השיפוטית עליה, רשות המחוקקת, יש טענות צודקות שצריך גם לרסן את הכנסת, וכך עושים, כך עשה בית המשפט העליון בסתות שם מכונות, אף אחד לא אומר מהצד של המוחים, כיצד אנחנו גם מגבילים ומרסנים את כוחו של בית המשפט העליון, כי אם בית המשפט העליון, נכון לעכשיו, חושב להתעסק עם חוקי יסוד, לדון בהם, ואפילו לפוסלם, שהוא קבע שאלו פרקי חוקה לפי שיטתו, ומכוחם הוא עצמו, מכוח חוק יסוד השפיטה, הוא עצמו יש לו סמכות לשפוט, אז מדובר בבית משפט שמתעסק בחוקה, אין דבר כזה באף מקום בעולם. ולכך אסור ליד, כל אלה שציינת, לא אמרו שהם מתנגדים לחקיקה, הם מדברים על אולי להתבונן, אולי להעט, אני חושב שהעטו, במקום ארבעה חוקים, אנחנו הולכים עכשיו לחוק אחד, שגם הוא יחסית מאוד מוחלש, מאוד מוחלש, החוק לבחירת, לשינוי הוועדה למינוי שופטים, הוא מאוד מאוד מוחלש, לעומת מה שחשבתי שצריך להיות, ולא רק אני, גם חבריי, ואם כן, אפשר בהחלט להצביע עליו, ואז לעצור, להתבונן, אדרבה, במקום ארבעה חוקים, דובר על חוק אחד מוחלש, זה בסדר, גם כלומר, גלנט יכול להצביע, גם אדלשטיין, גם אחרים. כלומר, דרור, מה שאתה אומר, שבעצם בליכוד אין סוג של מרידה, או עכשיו אופוזיציה פנים ליכודית, אלא זה איזשהו ויכוח לגיטימי, ושהוא עתיד להיעלם, כי זה רק ויכוח, ולא יותר מזה. יש ויכוח, אני לא חושב שמדובר במרד, אבל יש ויכוח, וויכוח לגיטימי. החברים שציינת נמצאים גם במעגלים אחרים, והם שומעים את הקולות, והקולות ששומעים רק אותם, קולות מבהילים, מכיוון שהם פורמים את הרקמה העדינה שעמלנו לייצר אותה ב-75 שנותינו כמדינה. מצד שני אבל, אנחנו מבינים היטב שעצירה, זאת אומרת ביטול החקיקה לגמרי, זאת תהיה תבוסה אדירה לליכוד ולתומכיו, לממשלה, וגם איזושהי משחק, נקרא לזה הרתעה בין שני הצדדים. בכל פעם שדבר מסוים לא ימצא חן בעיני הצד השני, אז בפעם הבאה אם תקום ממשלה אחרת, אז לא הטייסים ישבטו, טוב. הטכנאים שאמורים לזווד את המטוסים ולהכינם לטיסה, הם לא יבואו, ואז נראה את הטייסים מתרוממים, ואנה אנו באים. לכן אסור לתת פרס לדבר הזה, וללכת לפחות על החוק המרוכח, לטעמי המוחלש הזה, לפחות כדי לומר, הנה, אנחנו לא נכנעים. דרור, אני רוצה לבוא איתך לתחום. לא שמעתיך, אבל בכל זאת, אני רוצה... אמרתי שדיברנו על משילות. השם המשחק עכשיו, או הוויכוח העמוק, הוא לא הרפורמה המשפטית. הוויכוח הוא, האם יש לגיטימציה אמיתית לממשלה שאיננה שייכת לעילית הוותיקה, אלא מייצגת את העילית החדשה, האם יש לה לגיטימציה למשול ולהוביל מהלכים שנויים במחלוקת, אבל במישור הדמוקרטי היא קיבלה את המנדט לכך, היא קיבלה את המנדט לשם זה, okay. בדיוק כפי שעשו ממשלות קודמות בהסכמים מאוד מאוד קריטיים מאז קום המדינה, כמו הסכמי אוסלו או ההתנתקות, וחבריי ואני נשכנו את שפתנו, הבלגנו, המשכנו לומר תפילה לשלום המדינה, ולא כפרנו בזכותה של ממשלה נבחרת להוביל מהלכים כאלה, גם אם היו שנויים במחלוקת. אדון דוקטור דרור עידר, תודה רבה לך, חן לך לתוספת הזו
של ההתבוננות בימי התודה, עשרת ימי התודה. ראית? כבר הפנמתי. אתם גבירותיי ורבותיי, תודה רבה לכם, שלום, ביי ביי ולהתראות.